זה נראה טוב. זה הולך להיות אחד המטעמים, חבל על הזמן. זה נראה לי טוב. אז אמרתי, נעשה מזה וידאו. ונראה איך זה טעים. אם זה טעים, אני אביא לפה להרבה אנשים. אם זה לא טעים, אז אני אכלתי אותה. מקווה שאני לא אכלתי מחר. זה בשוק בשנגחאי. לראות פה את השוק. הכל פה מאכלי אוכל. פה אנחנו מכינים את המאכל שלנו להיום. זה נראה עסיסי. ביצה, פטרוזיליה, עוד כל מיני ירוקים, לא ברור. מגניב לגמרי. יס. עכשיו עושה קצת חריף פה. בכלל יהיה מעניין. זה נראה טוב. מריח עם סויה, מריח עם כל מיני דברים, נראה טוב. דושאו צ'י? דושאו. תנדיו. תגידי לי, אני גם לא פוצאו. אותו יבוא יפגי. דושאו צ'י? 3 קוט. 3 קוט. 3 קוט.